לילה טוב, אנחנו בטקט תפילות לרמח"ל, תפילה שעה מוקדמת יחסית, וואו, צריך צל"ש לקבל. אנחנו תפילה רשב"ב, שהגימטריה שלה זה דבר. כנראה בכתב יד כתוב על הכותרת למעלה, במודגש דבר, השם יקום לעולם. אוקיי. תפילה, עוד פעם, יחסית ארוכה, אבל לא כל כך כמו תפילה רשב"ב. ועוברת על כמה נושאים בגדול, יש בה כמה themes, כמה תמות. אל אחד יחד במיוחד, הרי הסיטרא אחרא מסדרת כל המחשבות שלה, ששם היא מצרפת כמה צירופים רעים שלה, ויוצאים משם לעולם לעשות המעשים שלהם. בשעה שמתפשטים לעולם, כל אחד נוטל כוחו מאותה המחשבה הרעה, ושולט עליו. טוב, פה הוא נכנס לזה עניינים ש... לא מבין בהם, לא יודע מי יכול להבין בהם, לא יודע בדיוק מה, אם יש איזה בסיס אחר חוץ מאשר רוח קודשו, שמדבר פה על צירופים, על מחשבות, הדגש יהיה הבלבול של המחשבות שלהם, זה הנקודה. זאת אומרת, אבל אם יש בלבול של המחשבות, כמו שאומרים לבלבל את השטן, כמו שתראו בהמשך, אז כנראה יש גם משהו לא מבולבל, חס ושלום, ואז זה לא טוב לישראל, חס ושלום. אז מהבלבול נלמד שגם יש סוג של מין סדר כזה, סדר מעוות. אבל השם שלך, בואו נתקן את הדברים, כשמתעורר בתוקפו, נאמר בו כהימס דונג מפני אש, יובדו רשעים מפני אלוהים. את הפסוק הזה הוא מקשר לזה שכשהשם מתעורר, למרות שמעניין שפה שם אלוקים מופיע ולא שם הוויה, נהיה איזה המסע כמו של שעווה. של הרשעים, אז הוא מייחס את זה למחשבות הרשעים, עוד פעם, לא יודע איך, מה אשמח בדיוק, איך זה... וכן, בכל אותם הסדרים שהיו מסתדרים במחשבה רעה ההיא, הרי מהומה נכנסת בהם והם מתבלבלים. שכך עשית לאנשי דור הפלגה, שהיו רוצים להיעשות עם אחד ושפה אחת, זה כנראה המקור לעניין של הבלבול, נגד רצונך. כתוב עם אחד בשפה אחת. לא כתוב אחד שם? טוב, צריך לבדוק את זה. אחת, אני חושב. נגד רצונך, ומיד שנגלית עליהם. בייחוד שלך, הרי הם נתבלבלו ונתפזרו, וכן אתה עושה תמיד למי שרוצה להתחכם נגד אומתך, אתה נגלה עליהם בשמך. ומערבב אותם שלא להסתדר בשום סידור. יש איזה עניין כזה. שאיזה מין מהומה נופלת על אויבי ישראל. כן, יהי רצון צריך לומר. אתה נגלה עליהם בשמך ומערבב אותם שלא להסתדר בשום סידור, וכן ציווית לישראל לתקוע בשופר לפניך תמיד. ובשופר אנחנו יודעים שיש לו עניין של לבלבל את השטן. ושם הקדוש שלך, אגב, אני גם סוגריים, כאילו סוג של מקור של מה הוא בדיוק מתבלבל, שכשהוא שומע את השופר, הוא חושב שזה השופר הגדול. ההוא שבאמת יסגור לו סופית את הבסטה, ואחר כך, אחד שהוא מגלה כבר שזה לא, זה מאוחר מדי, לא יודע, משהו כזה. בכל אופן, זה מה שאנחנו עושים בתקיעת שופר, מבלבלים את השטן, ממש יש דברים מדויקים בדבר הזה, כאילו, בתוך הכוונות של התקיעה, זה מבלבל זה, זה מבלבל זה, זה עושה זה. וכן ציווית על ישראל לתקוע בשופר לפניך תמיד, ושם הקדוש שלך מאיר בעולם בארבע תקיעות שהן תשרת. אז זהו, אז פה יש איזה, למרות שאני באמת לא יודע איך זה בדיוק מכוון, אבל כאילו יש ארבע תקיעות בתשרת, אז זה כנגד י' כ' ו' איכשהו. אפשר אבל לחשוב על זה. בהם מתלבשים ארבע אותיות של שמך הקדוש, ומיד כל סדריהם. של סיטרא אחרא מתערבבים ומתבלבלים, ואי אפשר להם לעמוד, דכתיב, אדוני, הפיר עצת גויים, הני מחשבות עמים. מיד נאמר בהם, עוד פסוק, פעם לא מתהילים, אלא מישעיהו, עוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי רימנו אל. עכשיו אנחנו נתחיל לטפל מהכיוון של השם הזה, זה אל. שמראה ייחודך, דכתיב, ואתם עדיי, מוסיף עכשיו עניין של עדות, תראו שזה גם עניין חשוב פה, ואתם עדיי נאום השם ואני אל. אז יש איזה עניין של הוא
מחבר את זה קודם כל לפסוק, רוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום כי עמנו אל, אז אנחנו רואים שהאל הוא באיזו קונסטלציה של הפרת עצה, והפרת עצה קשורה לבלבול הזה, שמבלבל את עצתם הרשעה. אז זה מקשר אותנו לפסוק, שואתם עדיי נאום השם ואני אל שמראה ייחודו. אגב, למה אל מראה את ייחודו? נראה לי שפשוט הוא התעף כמו לכתוב את זה, כי הוא כבר כתב את זה כמה פעמים. המילה, השם אל, הוא קשור לשלושה יהודים ואלף. זה הגימטריה שלו. הוא יוצא מתוך שם סג, למי שמכיר את המושג הזה, את המושג שם סג. אז אחד מהשמות, אחד הווריאציות על שמות, על שם הוויה, במילואו. קיצור, אל... אל זה שלושה יהודים ואלף, והשלושה יהודים הוא כל פעם, הוא מזכיר את זה בהרבה מקומות, שזה קשור לשלושת הזמנים, להיותו היה הווה ויהיה, והאלף שמאחד את הכל לדבר אחד. וזה עומד להיות מפריד אותם הרשעים, וממילא גם השם הזה אל רואים איך שהוא באמת יוצא משם הוויה, באותו הקומבינציה הזאת שהזכרתי, של שם סג, וזה עומד להיות מפריד אותם הרשעים, שיאמר בהם יתפרדו כל פועלי עוול, כמו שאומרים מזמור שיר השבת, יום השבת, ואנחנו בערב שבת היום, ומיד ישראל נעשים גוי אחד בארץ, שנאמר בהם כולו זרע אמת. אמת ואחד, אנחנו יודעים שזה קשור, זו התמונה השלמה שמחברת את הכל לאחד, האלף, המם והטף, ההתחלה, האמצע והסוף, קשור לשם הוויה עצמו, האות הראשונה היא א', קיצור, הכל, האמת קשורה לאחד, זה כל הזמן, גם אחד מהחרוזים של הספר הזה, השומר אמת לעולם, וזה אל אמת ודאי. אז הנה, עכשיו, למה הוא פתאום מביא את העניין של האמת? בגלל הביטוי, הצירוף אל אמת, שמופיע בפסוק של בידך הפקיד רוחי, בידך הפקיד רוחי, פדית אותי השם אל אמת, המון סודות, המון סודות בפסוק הזה, אז עכשיו הוא לוקח את זה בזווית של איזה רוח, בידך הפקיד רוחי, אומר דוד המלך, אז זה רוחו של משיח, שבשעה שחטאו ישראל נאמר בו, והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה. פסוק שלכאורה בקהלת מדבר פשוט על תופעת המוות לא עלינו, אבל באיזשהו אופן יותר פנימי, הפסוק הזה מדבר על רוחו של המשיח, שבזמן החטא כאילו... חוזרת, מסתלקת, נסתרת מאיתנו, חוזרת למקור שלה, שזה לא טוב. וזה באר. באר, יש פה איזה סוד שקשור לבאר, תכף תראו. זה באר שהוא בית השואבה, שמשם שואבים רוח הקודש, כן? אומרים ששמחת בית השואבה, שהיו הולכים לשאוב מים לצורך... לצורך ניסוך המים של סוכות, והיו עושים שמחה גדולה, שם שנקראת שמחת בית השואבה, וכתוב במדרש שבשמחת בית השואבה זה ממש היה מקור לרוח הקודש. זאת אומרת, זה ממש... שאיבת המים הזו, היא כנראה הייתה איזשהו משהו שהפעיל, משהו סמלי שהפעיל את העניין של החיבור שלי, של האינטרנט, שהרי משם רוח זה מתפשט, והרי שב אל מקומו, כמו שאמרנו, הרי הרוח שמה חזר, רוחו של משיח חזרה, אז עכשיו אנחנו צריכים לשאוב אותו, הוא שב, עכשיו צריך לשאוב אותו, והרוח תשוב אל אלוהים, ודאי. ואז יש תמונה של בעצם באר סתומה, והאבן גדולה על פי הבאר. עוד הסבר לעומק של פסוק שאנחנו קוראים אותו מחלק של איזשהו סיפור, יש פה בעיות באינטרנט אצלי. והאבן גדולה על פי הבאר, לסתום אותו כדי שאור זה לא ירד. וזה, אבל איך הגענו לבאר מכל הסיפור הזה? שימו לב, דיברנו לפסוק בידך הפקיד רוחי, בידך הפקיד רוחי ראשי תיבות באר, זה דבר ידוע. וזה בידך הפקיד רוחי ראשי תיבות באר. אבל, תראו כמה זה קשור למשיח, באר. כאילו, ודוד מנגן בעצמו. מה העניין של היד, ושאתם מנגנים, מה קשור יד לנגינה, חוץ מזה שמנגנים ביד, אבל זה דוד, זה יד, זה וואו. שכן רוח זה בוטש בכינור, בחמש נימין שלו, יעני סולם פנטטוני, בבסיס, עם חמישה צלילים,
שהם חמש אותיות של אלוקים, וזאת הסולם של הדור מפסו לסידו, שזה דור מפסו לסידו, 1-3-5-6-7, כלפי מעלה, ודור סילה ספר מרדו, שבע כלפי מטה, שבעה צדים שונים, שעולים בהם ויורדים בהם. עולה בשבע ויורד בשבע. וזה ביחד יד. אתם מבינים שבעצם דוד זה דור מפסו לסידו, דור סילה ספר מרדו. וידך הפקיד רוחי, ודאי. אז הנה קישרנו את הכל לבאר, לשאיבה, לשמחה, לנגינה, לדוד, שעולה גימטרי היד לשבעה צלילי הסולם, ש... או כפולים כי עולים ויורדים בהם, וואו. ואפילו לסולם הפנטטוני, למי שמבין, מי שמכיר, סולם של חמישה צלילים, שהוא בעצם הבסיס לכל הסולמות. עד שיעורר אל זה, שהוא אל אמת, להעביר אבן נגף וצור מכשול. שימו לב, הפסוק הזה הוא, בידך הפקיד רוחי, פדית אותי השם אל אמת. אז הנה עכשיו, זה החיבור. ומיד אבן אחרת מזדמנת, שהיא אבן בוחן, שבה מתנסים הצדיקים להתקיים באמת שלהם, שנאמר בו השומר אמת לעולם. וזה אבן, שנאמר בה אבן מעשו הבונים, הייתה לראש פינה, תמיד רמז למלכות. לאותה הספירה שהיא כאילו מעשו אותה הבונים, הופכת להיות הכי חשובה, זה היכולת של המלכות לעלות למעלה. אגב, זה קשור למה שאני רוצה לדבר גם אחר בהבזק. אנחנו כבר כמה ימים מדברים על ענייני מיעוט הלבנה. אז בלבנה שמיעטה את עצמה, ירדה למטה, נאמר גם והיה אור הלבנה כאור החמה. מעט אדוני היית הזאת, כאן אותיות אמת. טוב, זה פשוט כל כך ברמזים פה, והכל כך קשור אחד בתוך השני. אגב, באמת, אם אנחנו ככה בפרספקטיבה של כל הספר, אז באמת, בדיוק אתמול הזכרתי שיש תפילות כאלה ויש תפילות כאלה. אתמול למשל ראינו בתוך התפילה הארוכה העצומה הזאת של ריש ה, היה כמה קטעים שאני אמרתי עליהם, וכן, יש כמה קטעים כאלה בספר, שאין מהם איזה מין תחכום כזה של פסוקים, אלא באמת תחינה כזו מאוד יפה. אבל הנה פה למשל זה כן מאוד מתוחכם, בתוך כל החיבורים והגימטריות והסופי תיבות והראשי תיבות. הפיניש. ריבון כל העולמים, הרי לאיכותך מקווים ישראל עמך, שנאמר בהם, ואתם עדיי נאום השם, ואני אל. זה הפסוק שהזכרנו אותו גם קודם, ואת המשמעות של אל והחשיבות שלו בהקשר הזה כבר הבנו, או פחות או יותר. עכשיו, מה העניין של העדות פה? ואתם עדיי נאום השם ואני אל, וזה עד. כשכל פעם שמופיע עד בהקשרים האלה, אנחנו מיד נזכרים שבקריאת שמע, הפסוק שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, העין היא עין רבתי, עין גדולה, בספר תורה כשר, בספירה, בספר כתיבת סתם, ודלת רבתי, אז כל הדברים מכוונים על זה ששמע ישראל זו עדות. לכן העין גדול והדלת גדול. זה, ולכן הוא אומר פה, מה זה, ואתם עדיי נאום השם ואני אל, מה העדות? וזה עד לשמע ישראל, שבו אנחנו באמת מעידים עליו שהוא אל. השם אלוקנו, השם אחד. פתח עיניים ודאי, זה, מה קשור פתח עיניים? סליחה. הוא אומר, דלת זה פתח, זה פתח, דלת זה פתח, דלת פתוחה, עין זה פתח עיניים. יש פה פתיחת דלת ופתיחת עיניים. וביחד זה נהיה עד. כי עד שמע אנחנו עוצמים עיניים. וזו פתיחת עיניים ופתיחת דלת. אגב, אני תמיד אומר ש... אכן, קריאת שמע באמת מתחילה בעצימת עיניים, כדי להתחבר אל המקום הפנימי שהוא מעבר לחיזיון החיצוני של עולם השקר, הוא העולם הזה. אבל כשעוברים את כל התהליך, אז דווקא פרשת ציצית שהיא בסוף, אז יש בה עניין של הסתכלות בציצית, פתיחת עיניים, וראיתם אותו, וראיתם אותו כביכול. טוב, נמשיך. ואלה עין סנהדרין שעומדים בזו הפתח, כי עין זה 70 בעצמו, והם עיני העדה, וזה השער. מעניין אם זה באמת בפשטות שסנהדרין הם 70 כי הם עיני העדה, אז לכן הם צריכים להיות עין. וואו. וזה השער, אל השער, אל השער, אל הזקנים, שהם עומדים לקבל עדותם של ישראל לפניך. מה עושים הסנהדרין? מקבלים עדות. תכף ראש חודש, עדות החודש, נכון?
שם העניין של לקבל העדות. ומיד אל זה מאיר על ראשם, דכתיב בו, אלוהים ניצב ועדת אל. כן, אומרים שזה הפסוק שמדבר על דיינים, שהשכינה איתם. אז הנה אנחנו מבינים את הקשר עכשיו לאל. כי אתם עדיי ואני אל, אז יש קשור לעדות. אגב, עדת, אז בלי סוף. עדת זה גם יש על עדות, עדת אל, אלוהים צו עדת אל. מיד ייחוד שלך מתגלה בכל העולמות, שמע ישראל, השם אלוקינו שם אחד, גלי ייחודך, זהו, אז כל, בנינו פה עוד איזה משהו, אבל הרעיון הוא גלי ייחודך, ולעמך, וישמחו בתקוותם שכן נשאר, שימו לב, משמע, שמע אחד, קח את המילה שמע, ואת המילה אחד, האותיות שלהם זה אשמח עד, שמחה לעד כאילו. ומתברר שהמשחק אותיות הזה הוא רופא בזוהר הקדוש שאני רואה פה. מיד היא כבוד השם לעולם. למה הוא הביא את הפסוק הזה? כי מה אומרים אחרי קריאת שמע? פסוק שקשור, לא, פסוק, לא בדיוק פסוק, אבל הכרזה שקשורה לכבוד, והיא בשח מלו. אז זאת אומרת, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. כבוד מלכותו. על כן תגלה להם גאולה בייחוד שלך, ברמח עולמות של חסד. למה? כי רמח זה גימטריה אברהם, ואברהם קשור למידת החסד. ברמח עולמות של חסד, שנאמר בהם רחם, ורמח זה רחם, רחם הרחמנו נאום השם, מצד אברהם. אברהם הוא חסד, אבל זה גם קשור לרחם. ימין מקרבת שהם רמח תיבות של קריאת שמע. עכשיו, בקריאת שמע יש רמח תיבות, אם לא ידעתם. כמספר מניין איבריו של אדם. לא גידף, אבל איבריו. רמח איברים. ויאמר בהם, ויאמר בהם, בעם ישראל, ומשתי את עוון הארץ ההיא ביום אחד. מה קשור? יום אחד כתוב. וזה אברהם. אחד היה אברהם. יש עניין שבאברהם שנקרא אחד. ביחזקאל יש פסוק שאומר, אחד היה אברהם. אז אני אל תאכל שאתך כביתי אדוני. עוד תפילה מדהימה. מלאה. שבת שלום וחודש טוב.